השיח שמפלג את העם. אחרי 90 ימים של לחימה, אנחנו ממשיכים להשמיע את מרחבי התת"ק, את מרחבי השיגור ואת המוסדות השלטוניים של ארגון הטרור חמאס. אני מצטרף לאחי המילואימניקים בקריאה, לכל הפוליטיקאים, לכל גופי התקשורת, בכלל לכולם. כל מי שאין לו משהו טוב או מאחד להגיד, פשוט סתמו את הפה. עם ישראל חי.